שלום כולם, קניה פיילר, אני כאן עם המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין החמישי ל-12 בספטמבר 2020. כאן אני מדברת על כל מה שקורה למעלה, רק השמימי הזה שכולנו שוחות בו, האנרגיות הסלסטליות שמשפיעות על בני ובנות כל המזלות. אז קודם כל תודה שאתם מצטרפות ומצטרפים. השבוע המאדים נכנס לנסיגה. הנסיגה שלו בעצם תתרחש עד סוף נובמבר, אבל אנחנו נצא מהצל של הנסיגה, כלומר מהנקודה שבה הוא התחיל הסגת, רק בתחילת ינואר. הזמן הזה שמאדים בנסיגה הוא זמן לא נוח, במיוחד כשהוא נמצא במצב של מזל תלה, שזה המזל השולט שלו. הנסיגה הזאת עוצמתית במיוחד, ויש לה השפעות פרטיקולריות ייחודיות על מדינת ישראל. מדינת ישראל באופן היסטורי סופגת בזמנים האלה, סופגת וסופגת וסופגת, ולא מגיבה מספיק. הגזרות תמיד מתחממות, ובסיום הנסיגה בדרך כלל ישראל מגיבה. אני מקווה שאנחנו לא נראה בסוף השנה איזושהי מערכה צבאית, אבל האנרגיות של התסכול כתוצאה מזה שצריך לבלום את הכעס, שצריך כל הזמן לעבוד על לא להגיב, ופה אני מדברת כבר בחיים האישיים שלנו כבני המקום הזה, התחושה הזאת שאנחנו רוצים להגיב לאי צדק אבל לא רוצים לתת לעצמנו להיות אלימים, להיות לא מעוגנים, לא תרבותיים. אנחנו עוצרים, בולמים את הכעס הזה. לפעמים לא, לא כולם בולמים את הכעס הזה בזמן הזה, בואו נבין שזה זמן שהוא יותר יכול להשפיע מבחינת תקלות שנוגעות במיוחד לדברים שהיציאות של הכעס שלנו, אימפולסיביות שלנו, להבין איפה אנחנו עושים טעויות שם, לקלוט איזשהו משהו הגיוני על הפעולות שלנו. בעצם בזמן הזה יש הרבה יותר מקום להיגיון אם אנחנו נבחר להשתמש בו, הרבה פחות אימפולסיביות. האורך רוח הזה הוא גם זה שמביא את היכולת לבלום את הכעס, אבל בדרך כלל כשמאדים משתחרר מהנסיגה הזאת הכל משתחרר. לכן הייתי מבקש מכם כן לבטא כעסים בזמן הזה, כן לעמוד על מה ששלכם, אבל ללמוד לתקשר את זה החוצה בצורה חיובית, להסתכל מעבר לכעס על המטרות האסטרטגיות של הכל. כדי שלא יהיו יותר מדי בידולים והתבדלויות, שנאת חינם ואהבת חינם, חברות וחברים, זה בערך כל מה שיש לי להגיד לכם, ואת זה אתם כבר מכירות ומכירים. עכשיו אנחנו במאני טיים. שנאת חינם ואהבת חינם, לא רק כלפי אחרים, ונתחיל בעצמכם. כמה אהבת חינם אתם נותנות ונותנים לעצמכם, וכמה שנאת חינם אתם לא צריכות לענות לי. בואו נדבר על השבוע ועל עוד מה שהוא מביא. אז קודם כל, יום שבת החמישי לחודש, מרקורי נכנס למזל תאומים, עוזר לנו דווקא להיות יותר דיפלומטיות, לראות דברים מהצד השני של המטבע. אבל הזמן הזה, גם היום, הוא עדיין יום אינטנסיבי, יום שצריך להיזהר בו, יום ראשון השישי לחודש, יום שצריך להיזהר בו מאימפולסיביות יתר ומעצבים ומלאבד את האורך רוח. ונוס נכנס לאריאל החודש הקרוב, יהיה לנו יותר כיף לעשות אהבה, לעשות אהבה עם החושים שלנו, עם היקום, עם זה שאנחנו חיים בגוף, פשוט ליהנות. אנחנו צריכים לשים יותר לב לעניינים של כבוד ואגו במערכות יחסים, וגם לעניינים של כסף, לא לתת לזה להשפיע יותר מדי. יום שני השביעי לחודש, הירח והשמש במשולש, הירח גם במשולש ליופיטר, בעצם נוצר שם משולש אדמה גדול בין השמש, יופיטר והירח, משולש שעוזר לנו להגשים, עוזר לנו לבסס, עוזר לנו לקחת את החיים שלנו קדימה באופטימיות ולהאמין שאפשר לשנות, יוצר אווירה הרבה יותר כלילה בשמיים, וטוב שכך. גם יום שלישי השמיני לחודש נראה מצוין, יום להבין כמה עוצמה פנימית יש לנו באמת, כמה הקהילה, המשפחה, השבט נותנים לנו כוח להעריך את החוכמה שצברנו עם השנים, ולהסתכל פנימה כדי לקבל אישורים, לא החוצה, למרות החשיבות של המשפחה והקהילה והשבט.
ביום רביעי, התשיעי לחודש, השם שתהיה בדיוק במשולש ליופיטר. המשולש הזה, שהיה חלק מהמשולש האדמה עם הירח, הוא זמן מרחיב, הוא זמן אופטימי, הוא זמן שאפשר לקחת האמונות שלנו ולהשתמש בהם ככוח להגשים את המציאות שלנו. וצריך להיזהר מחוסר דיסקרטיות, צריך להיזהר מיוזמת יתר, מפולשנות, מחוסר טקט ומלקיחת יותר מדי דברים על הכתפיים. זה יום טוב, יום רביעי התשיעי לחודש, גם במובנים של תקשורת, גם במובנים של מערכות יחסים עם כסף. אבל יום חמישי, עשירי לחודש, יום מאוד רגיש, גם השמש במרובה לירח, גם אותו מאדים נכנס לנסיגה עד נובמבר, וגם מרקורי במרובה לחירון. לשים לב לתקשורת שלנו ביום הזה, לשים לב לכמה המקומות הפגועים שלנו מנהלים את התקשורת הזאת, ולא לתת לדבר לשלוט בנו. יום שישי, ה-11 לחודש, לשים במיוחד לב שאנחנו שמים לב מה האמת ומה שקר, לא רומנטי מדי, לא שמים עדשה ורודה מדי על הכל. ומצד שני, הרומנטיקה יכולה להיות בשיאה, יכול להיות גם זמן מאוד יצירתי, מאוד רוחני, וזמן מצוין להיות בטבע, להתנתק קצת, להיות בשקט, ולדאוג יותר לדברים שעושים לי כיף, להיות בחיק המשפחה, להיות בחיק אנשים שאנחנו מרגישות ומרגישים איתם נוח. ועם זאת, לא לכעוס על עצמנו ביום הזה, אם אנחנו שכחניות, ליטרגיות, אין כוח כל כך, הזיכרון שלנו לא פועל במיוחד, אנחנו הולכות להיות יותר מבולבלות, זה בסדר, זה יום כזה. ויום שבת, ה-12 לחודש, דווקא נראה יום מצוין בשמיים, רק להיזהר מהגזמות, לא לאכול יותר מדי, לא לשתות יותר מדי, במיוחד לא בלילה שכבר הופך להיות רגיש, לשים לב לרגישויות שלנו בערב הזה של שבת. יום ראשון, ה-13 לחודש, דווקא יום מצוין לריפוי, יום מצוין, יום שהירח עומד בצמידות לוונוס, והם שניהם במשולש לחירון, הפצוע המרפא, יום מצוין לרפא את המערכות יחסים שלנו עם עצמנו ועם אחרות, וגם עניינים שסבלו, כמו עניינים של כסף, עניינים של הכנסה, יכולים להיות יותר טובים בזמן הזה. יופיטר, כוכב המזל, הולך לתנועה קדימה, אחרי שהיה ברטרו במספר חודשים האחרונים, וזה רק יכול לעזור לנו שוב להניע את אותם אמונות ואופטימיות שיכולות לעזור לנו, לכולנו, לשנות את העתיד. אני מזכירה לכם שיש עדיין 30% הנחת קורונה מיוחדת לקהילה שלי על כל הקורסים והייעוצים. מי שרוצה ליהנות מזה, שייצור או שתיצור קשר, כל הפרטים בסוף הסרטון. תודה שאתם משתפות, תודה שאתם מגיבות, זה חושף את הסרטונים האלה ליותר אנשים. כאן נהיה פיילר, להתראות.